ceasefire sa Iran. Ayon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, isa itong makasaysayang tagumpay na mananatili sa alaala ng mga susunod na henerasyon. Partikular tinukoy nito ang pagkakatanggal sa dalawang banta sa pagkawasak ng Israel. Pati na rin ang pag-aalis sa panganib sa nuclear bombs at ang banta ng 20,000 ballistic missiles. Pinuri rin niya si US President Donald Trump bilang pinakamahusay na kaibigan ng Israel sa White House. ב-12 הימים של מבצע עם לביא השגנו ניצחון היסטורי, והניצחון הזה יעמוד לדורות. הסרנו מעלינו שני איומים קיומיים מיידיים: איום ההשמדה בפצצות גרעין ואיום ההשמדה ב-20,000 טילים בליסטיים. אם לא היינו פועלים עכשיו, מדינת ישראל הייתה עומדת בקרוב לפני סכנת השמדה. אבל זה לא קרה. כי ברגע המכריע קמנו כלביא, נעמדנו כארי, והשאגה שלנו הרעידה את טהרן והדהדה בכל העולם.